היי אימא, זה איציק. איציק שלי, סוף סוף אני שומעת אותך. כמה דאגתי, איך אתה מרגיש? מה שלומך? הכל בסדר, אימא, אל תדאגי. אני מרגיש מצוין, פשוט לא היה לנו כל כך זמן השבוע לדבר, היה לי הרבה משימות. עכשיו אנחנו באבט"ש. מה זה אבט"ש? אבט"ש? אבט"ש, אימא, זה ראשי תיבות של אבטחת יישובים, אנחנו עושים שמירות. שמירות? איפה? בשומרון. זה מסוכן שמה. האם הצבא לא יכול להעביר אותך יותר קרוב אלינו? אימא, אנחנו שומרים על הארץ שלנו ועל העם שלנו בכל מקום. יש לכם ציוד? דואגים לכם? ומי שומר עליכם? אימא, יש לנו הכל, אוכל, איפה לישון, בגדים, דואגים לנו, הכל טוב. מדבר. שתיים מצריח. מצריח משתיים קבל, תשמע היטב. מבקש אישור לראות, אני פה מקבל ולתח אבנים. המתן קטנה, אני עולה מול כספת. מוטי, שים לב שאתה כל הזמן בקשר עין עם רביבו. שים לב, אנחנו כרגע נמצאים ביישוב נחלה. דבר זריז, אני באמצע תדריך. מה? איפה? לא, קטנה אני אבדה מול המגד. למה שאני אסתכן? זאת הבעיה של המח"ט, לא שלי. תשמע, אני אדבר עם המח"ט ואני אחזור אליך. אני מבין את המצב, אני אדבר עם מפקד האוגדה ואחזור אליך. בינינו? למה שולחים חיילים לשמור על כל איזה גבעה ביו"ש? אדבר עם אלוף הפיקוד ואחזור אליך. למה אתה שואל אותי? הפקודות ברורות. המשא ומתן עם הפלסטינים יכול להיות מושפע. נקודה טובה. למה שיפילו עלינו את האשמה? אני אדבר עם הרמטכ"ל. אחזור אליך מיד אחרי שאדבר עם שר הביטחון. יש לי חייל תחת מתקפת אבנים ליד שכם. האם אני יכול לתת לו אישור לירי? למה אתה שואל אותי? תשאל את ראש הממשלה. אני? תתקשר אתה, זה התפקיד שלך. תשיג לי את הנשיא. הנשיא שלנו, אדוני? לא את שלנו, את נשיא ארצות הברית. The Prime Minister of Israel, Mr. President. Tell him to wait. Get in. That's more like it. The Israeli Prime Minister, sir. What the hell does he want? Hello, Mr. President. Shalom. How are you, sir? I'm on vacation. Yes, sir, I know, sir. I'm sorry to bother you, but I have a soldier under attack, and I want to know if he can open fire. Open fire? In the middle of peace negotiations? Are you people nuts? We are trying our best, Mr. President. What's the matter with tear gas? The wind blows it away. Then use rubber bullets. No one is afraid of that these days. And start making concessions. With a little bit of flexibility, we can wrap this thing up. אין שינוי בהוראות. אין שינוי? מה הכוונה? אתה יודע בדיוק כמוני שהפקודות משתנות כל שבוע. הן אינן משתנות כל שבוע. מדיניות הממשלה ברורה והיא איננה משתנה. אסור לחייל לפתוח באש, אלא אם כן נשקפת סכנה ממשית לחייל. ופקודה זו פקודה. כן, אדוני. תשיג לי את הרמטכ"ל. צריח משתיים עבור?
צריח משתיים, אני שומע? צריח משתיים, עבור! איציק! איציק, תענה לי, איציק! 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 Mm-hmm.